בוקר טוב, יום שלישי, ח' בסיוון. אם כן, אנחנו ממשיכים בענייני היערות דבש. הביטונה הוראו כמה הקפידה תורה על גסות רוח, אף שראוי למלך מבלי למחול על כבודו. בכל מקום הקפיד לבעל ירום לבבו, ומינהו מקופה של שרצים את דוד המלך. ומכל שכן שיש לאדם שפל אנשים שישים ליבו מבלי יתגאה. ואמרו במדרש, כששאל לדואג בן מי זה ההלם, אמר לו, זהו בן מי שמכריע את העולם בצדקותו. אז אתמול סיימנו בשאלה, ממה נפשך? הוא יודע הרי מי זה ישי, כי הוא יצא באוכלוסין. כן, מה? הוא לא יודע, אבל שדוד הוא הבן של ישי, אז מה הבעיה? שישאל, מי אבא שלו? אמנם נראה, לפי מה דאמרים להם בקידושין, זה הנושא אישה כהנת צריך לבדוק באחר, ואין בודקים ממי שהוא נכתב בסטרטיה של מלך. כי היו הכל מיוחסים כדי שתהיה זכות אבותה מסייתה. אם כן, קושיית הגמרא כך. וזה ודאי דסביר עלי לגמרא, אדם רינן, אהבוי כשאול. אין הכוונה מי הוא אביו. הרי ודאי ידע. דאקטיב ראיתי בן לי ישי. רק קושיית הגמרא, דילמה אהבוי קשה, לדעת אם הוא ממי משפחה מיוחסת או לא. על זה פריך הגמרא, הרי גם את זה הוא יודע, שהוא מהמיוחסים מישראל. והרי אמר מר, ישי נכנס באוכלוסין, ועל כוחך היה מיוחס. אם לא כן, איך אפשר להיכנס באוכלוסין? הרי אינם יוצאים למלחמה, רק מיוחסים שבדור. לכן, הורה הגמרא, שהוא שאל האם הוא מפרץ או מזרח. ובזה יובן המדרש, שדואג, ביקש להעמיד דעתו, שדוד פסול קהל ממואב, כמבואר בגמרא. ואז, כדי שלא יקשה, אם כן, איך אישה נכנס ויוצא באוכלוסין. על זה כאמר דבריו ענן. הנה כל טעם דבי מיוחס, כדי שזכות אבותיו יסייעו. על זה באדם בינוני. אבל בצדיק מופלג אשר כמוהו, הוא לא היה ממש. כמו אישי שמת ביתו של נחש, ודאי שאינו צריך לזכות אבותיו. וזכותו מכריעה יותר מכולם, כבר פרשו המפרשים. שהרי אמרינן בגמרא, ורבי עקיבא התפלל ונענה, ורבי אלעזר התפלל ולא נענה. יצא בת קול ואמרה שזה גדול מזה, רק זה מעביר המידותיו, וזה אינו מעביר המידותיו. פרשו המפרשים חס ושלום שרבי אלעזר לא היה מעביר המידותיו. אבל הכוונה שרבי עקיבא היה בן גרים, והיה ראוי לו טבע אבותיו במידות מגונות, והוא לא עשה כן, והיה צדיק גדול, וזהו מעביר המידותיו, ולכך נענה. אבל רב לזר כך ראוי, בוודאי שהוא גם היה מעביר המידותיו. אבל הוא היה בן צדיק, גזע משה רבנו. ומה יש להתפלא עם מידותיו מובחרות וטובות? הרי זה מישהו בן מקופה של שרצים, והוא צדיק יותר אהוב וחביב לפני המקום, מבנם של קדושים. אם כן, ישי שהוא כל כך צדיק, אינו צריך לזכות אבותיו. וראוי לו ללך למלחמה, כי ודאי שחפץ השם בידו הצליח. הלוואי ולהתגבר, אף יצריח, וזהו מאמרו של דואג. כי ישי הוא צדיק גמור מופלא בצדיקים. אם כן, אף שאינו מיוחס, כדאי ללך למלחמה. ומכל מקום, אין כאן ראיה על זרעו, על זרע בועז מירות, שהם קשרים לקהל השם. כי יכול להיות שהוא באמת לא מיוחס, אבל הוא צדיק כזה. ובזה יובנו דברי רש"י בחומש, אותם ואת פנחס, מלמד שפנחס שקול כנגד 12,000 איש. ולמה שהלך פנחס עמהם? ויש להבין למה לא אמר שאלה זו מקודם, טרם שאמר פנחס שקול כנגד כולם. ולפי הנעל ניחא, יש לומר דלקח שלח פנחס. דידוע ששבטים היו מבזים אותו, בן פוטי וכו', ולכך יחסו הכתוב כנודע, ולכך להראות לכל שום מיוחס, שלחו המקום לראש צבא, לצבוע על מדיין, אם כן אקו חכם מיוחס. דלולי זאת, לא היה יוצא למלחמה ולוקה שמידי. אבל עכשיו, דאמרים להם, דפנחס היה שקול כנגד כולם. אם כן, דכל כך רב זכותי, אם יש לו זכויות כל כך רבות, אין כאן ראיה על יחוסו, רק לרוב זכות עצמו ראוי ללך למלחמה. אם כן, שפיר שאל רש"י, למה שלח פנחס עמהם? צאו לימדו כמה יש לאדם מבלי להתגאות ביחוסי אבותיו, ועיקר לראות ביחוס עצמו, להיות שפל ברך ורואה לזכות נשמתו ולתת נחת רוח ליוצאו. כי במה יתגאה אדם? ויותר שאדם שפל אנשים ונכנעד מאוד עד האפר, יותר הקדוש ברוך הוא חפץ בטובתו, וירוממהו בקהל עם ובנגידים ישים כיסאו. והקדוש ברוך הוא שר לתפילתו, ואין גבות ושפלות לפני המקום.
שלום שלום ובוקר טוב.